שלום לכם, בוקר טוב. אנחנו בשבוע חדש, אם על סדר היום ליום ראשון, שני אירועים משמעותיים מהשבוע שעבר ימשיכו להעסיק אותנו גם היום. התרופפות השליטה של אבו מאזן, יושב ראש הרשות הפלסטינית בגדה, ומעורבותם של אנשי כוחות הביטחון הפלסטינים בפיגועים בעקבות התקרית בה נהרג חייל בסמוך למעבר ג'למה בשבוע שעבר. נסכם את השבוע שעבר גם על בריטניה, שהתאבלה על מות המלכה אליזבת השנייה לקראת הלווייתה מחר ביום שני, וגם נציין 40 שנה לטבח סברה ושתילה ששינה את פני לבנון והחברה הישראלית. אנחנו מתחילים עם הסיפור הביטחוני, המציאות הביטחונית בגדה ובשומרון, שמשפיעה כאמור, צריך לומר, אל לב תוך ישראל, בעקבות הפיגוע בשבוע שעבר וניסיון הפיגוע בתל אביב. אומרים עכשיו שלום לאלון אביתר. שלום לך, מומחה פלסטין. שלום. בוקר טוב, ענה. אתה יודע, אנחנו נמצאים בשבועות, צריך לומר, מאוד חמים, אתה יודע, אוהבים לומר בתקשורת וגם בשפה הביטחונית, עם התראות ביטחוניות, פיגוע בשבוע שעבר במחסום ג'למה בו נהרג בר פלח, זיכרונו לברכה, רב סרן. ואתה יודע, אנחנו נמצאים שבוע אחד בדיוק לפני חגי תשרי. איך מערכת הביטחון נערכת לכך שהחגים יעברו בשקט? קודם כל, כדי לתכנן נכון את ההיערכות, צריך לנתח את המציאות, ונדמה לי שמה שאנחנו עדים בתקופה האחרונה, ציינת חלק מהאירועים, זה למעשה, הייתי פחות משתמש במושג חלשות של הרשות הפלסטינית, כמו שאנחנו שומעים בעת האחרונה, אלא יותר אינטרס של הרשות, למעשה ללכת צעד לאחור, ולהשאיר את השטח, בעיקר בשומרון, כשטח של, שטח הפקר, אם תרצה, כוואקום. ולתוך הוואקום הזה, מתוך בחירה של הרשות, שלא להתמודד עם המיליציות והאזרחים החמושים שמחליטים מקרב המקומות הפלסטינים לחוס בנשק ולצאת לפיגועים, ולהתחכך גם עם צה"ל וגם עם אזרחים ישראלים, הרשות הפלסטינית למעשה בוחרת שלא להיות פעילה ביטחונית על המגרש, ומשכך צה"ל והשב"כ בלית ברירה נאלצים להתמודד עם אותן התראות ואותה מוטיבציה לאקשן, לאלימות, בתוך השטח עצמו. אז קודם כל אנחנו צריכים להבין שלצד המאמצים הצבאיים שצריכים להימשך במשורה, בזהירות, בשום שכל, נוכח מודיעין מדויק, בעת הקרובה, גם בזמן החגים, אני חושב שישראל, לצד זאת, צריכה להמשיך בהפעלת לחץ מדיני על הרשות הפלסטינית. אני לא בטוח כמה הוא יהיה אפקטיבי, אבל לפחות לנסות לחץ מדיני, כולל עם מנופים כאלה ואחרים, שמערכת הביטחון מכירה אותם היטב, כדי לנסות ו... לרתום את הרשות הפלסטינית, לצאת מהיציאה ולהיכנס לתוך המגרש. אני חושב שזה, אלה שני הצירים כן. המרכזיים שישראל תפעל בעת הקרובה. אתה יודע, אלון, אנחנו שומעים שבוע שעבר את ראש השבק מטריע מפני סכנה בעקבות ההסתות וכל מה שקורה באלקצה. אנחנו לא שומעים התראות כאלו תחופות על ידי ראש השבק, ובשבוע שעבר שאנחנו שומעים את זה, מה אנחנו צריכים לחשוב, לעשות? זה אומר שאנחנו בפיק? ראש השבק נשען בעיקר, לפי הבנתי, על ניסיונות הולכים ומתגברים של החמאס בעיקר, לקראת החגים, למקד את תשומת הלב הפלסטינית, לא רק בשטחים שציינו קודם, אלא גם סביב מסגד אל-אקסה ואזור הר הבית, במטרה א', להרחיק תמיד, או לפחות בעת הזו, את העימות מעזה, ולמקד אותו לא רק באלמנט הלאומי, אלא גם באלמנט הדתי. המשמעות של העניין היא שאנחנו צריכים גם לנהל את המערכה הזו בשום שכל, כולל באפיקים הדיפלומטיים, מול ירדן, למשל, מול מצרים גם, ולהבין את המורכבות הזו. פולחן דתי הוא דבר חשוב, זכות שמדינה דמוקרטית חייבת לאפשר אותו,
בין אם אתה חילוני גמור ובין אם אתה איש דתי, ולצד זאת אנחנו צריכים לקחת בחשבון שהזהירות כאן היא חלק מכללי המשחק. קל מאוד להכניס פה גורמים נוספים שאנחנו לא רוצים לתוך המערכה. אני חושב שצריך לשמור על הכללים שמערכת הביטחון פועלת לפיהם כעת. אני לא צופה שינויים דרמטיים במתווה הפעולה הישראלי גם סביב הר הבית, לפחות כפי שהיה עד כה, להערכתי פחות או יותר בניואנסים כאלה ואחרים, ההתנהלות כפי שראינו אותה גם בחודשים האחרונים, אני חושב שכך היא תימשך. המטרה תהיה למעשה לחצוץ בין אוכלוסייה יהודית לבין אוכלוסייה פלסטינית, ולנסות לצמצם אלימות שמקורה בחמאס בעיקר, ואכן לכך ראש השב"כ התייחס. כן, סגן אלוף במילואים, אלון אביתר, מומחה לזירה הפלסטינית. תודה רבה ששיחקת אותנו. בבקשה. אנחנו עושים עצירה קטנה כדי לדווח על הנעשה כאן בכנסת, שאומנם נמצאת בפגרת הקיץ, אך מחר, יום שני, הכנסת תתכנס למליאת כנסת לדיון מיוחד, דיון פגרה מיוחד, כך זה נקרא. החל מהשעה 11 בבוקר תתכנס המליאה ותדון קודם כל בהעברת סמכויות משר המשפטים לממלא מקום, השר לשירותי הדת, סמנכ"ל המשרד גל שם טוב, כזכור, שר הדתות מתן כהנא נפרד מהמשרד באמצע חודש אוגוסט, אחרי שנה וחצי בתפקיד. לאחר מכן תעבור מליאת הכנסת לעסוק בכמה הצעות לסדר היום שביקשה האופוזיציה להעלות, ובהם יוקר המחיה, משבר הדיור, הקטל בדרכים וגם משבר המתמחים. צריך לומר שגם למעשה יהיה דיון בהצעות, בהסכמים שהונחו בשבוע שעבר על שולחנה של הכנסת, הסכמים בינלאומיים. אני אעשה כאן בכנסת למשכן אחר, רחוק מכאן, זה של המלכה אליזבת השנייה בבריטניה. מחר תארך הלווייתה במנזר ווסטמיניסטר שבלונדון, משכן ההכתרה של מלכי בריטניה ושל מלכי אנגליה לפניהם, ובו גם גבורים רבים מגדולי הממלכה. זו צפויה להיות הלוויה הגדולה ביותר בבריטניה מאז זו של ראש הממשלה לשעבר ויסטון צ'רצ'יל בשנת 1965, והשתתף גם נשיא המדינה שלנו, יצחק הרצוג, על השבוע שעבר על בריטניה ולקראת ההלוויה מחר. רואים שלום לנאווה סילברה, יוצרת תוכן, מומחית לכתר הבריטי, שלום לך. שלום, היי נדב. בוא ננסה לסכם את מסע ההלוויה, מסע ההלוויה הארוך הזה של מלכת אנגליה, אליזבת השנייה, 70 שנות מלוכה, והיא עוברת מסע שמתחיל מבלמורל בסקוטלנד, עד לווסטמיניסטר, מסע מאוד ארוך. נכון. מדובר ב-12 יום שיחלפו מאז שהיא נפטרה, עד שהיא תיקבר, ואני רק רוצה להתקן, זה לא מחר. אתמול התחילו ציבור בריטי בלונדון להגיע לווסטמיניסטר לחלוק כבוד אחרון למלכה. הם חולפים על פני הארון, וזה יימשך 4 ימים. ההלוויה, הקבורה, תהיה ב-19 לחודש, ביום שני הקרוב. ואז באמת מדובר בסטייט פונרל, הלוויה ממלכתית גדולה, עם כולל נציגויות ואורחים מכל העולם. בינתיים בשלב הזה, מה שקורה זה שהארון מונח, כמו שאמרת, בווסטמיניסטר, מרכז לונדון, בסמוך לביג בן, ושם מגיע הציבור. דרך אגב, מדובר בתורים של 10 שעות, אנשים מגיעים מכל בריטניה, ניתן להיכנס ביום ובלילה, זה פתוח 24 שעות, אבל הם כבר נעשו חברים אחד של השני, הם אנשים מלפנים מאחור, כי הם מחכים כל כך הרבה שעות. הם גם ממליצים בפני חברים מה לעשות אם מישהו מתכנן להגיע, תביאו אוכל, תביאו הרבה מים, תביאו ביגוד חם, אתה יודע, ספטמבר בלונדון, אבל מסתבר שזה לפחות 10 שעות להמתין בתור, כל כך הרבה אנשים באים. נאווה, אירוע שכזה, כמו מות המלכה, שהייתה סמל הרבה מאוד שנים, זה משהו שמאחד את העם הבריטי?
ועוד איך, זה בדיוק מה שהיא עשתה, זה הייתה תפקידה, היא לא מזוהה פוליטית, היא לא ביקשה להיות מזוהה פוליטית, היא הייתה ממלכתית, ייצוגית, היא הייתה גורם מאחד בזמני משבר, עוד מדובר כבר בעשרות שנים שהיא עשתה את אותו תפקיד, כבר שהיא הייתה ילדה בזמן מלחמת העולם השנייה, היא באמת הכינה את עצמה לקראת התפקיד שהיא לא נולדה למלא אותו, כמובן היא קיבלה אותו רק בגלל שהדוד שלה ויתר על הכתר, אבל היא עשתה היא לא נולדה למלוכה, צריך לומר, כן. נכון, היא הייתה הנסיכה אליזבת כל השנים, רק בנקודה מסוימת, בשנת 37, אדוארד השמיני פרש, רצה להתחתן עם גרושה אמריקאית, מה שקרה שהכתר עבר לאחיו, שהוא אביה של המלכה, מה שהפך אותה להוריש את הכתר הבריטי. נאווה, בואי נדבר... כי שהיא לא נולדה לו. בואי נדבר בבקשה על היום שאחרי אליזבת השנייה, כשיש מלך חדש, צ'ארלס השלישי, כן, ואנחנו רואים כבר השבוע את ההתנהלות שלו, ואת הסיור שהוא עורך בחלקים שונים בממלכה, ואת התקרית עם העת, עם העת הנובע, צריך לומר. כשמסתכל עליו העם הבריטי, על אותו אדם, הנסיך, בין ה-70 וקצת יותר, שופך להיות המלך שלהם, צופים לו הרבה ימים בתפקיד? הוא מוכן לתפקיד על חשש, אז הוא קצת כעס כי נתנו לו את נובע נוזל, שעשה הרבה לכלוך, לדעתי גם צ'רצ'יל היה מגיב ככה. לא נורא, לא קרה שום דבר, פשוט צריך להיזהר לא לעצבן את המלך, הוא רק כמה ימים או 5 דקות בתפקיד, יש הרבה לפניו, סך הכל באמת מדובר באדם אגון וישר, עם לב רחב, עם באמת לב טוב ורחום, איש באמת משפחתי, הבריטים למדו להכיר אותו עם השנים, ואני חושבת שהוא לא עושה טעויות, הוא חשב על זה הרבה, הוא מוכן, כן. הוא סיכם, תיאם, המשפחתיות שלו טובה, אז הוא יחליט ההחלטות הנכונות. צריך לומר, נאווה, שמדי כמה שנים עולה שאלה על מוסד המלוכה, כמה הוא רלוונטי והאם צריך אותו, ועכשיו בטח ובטח אחרי שהמלכה, כמו שדיברנו עליה, שהיא יחדה, הייתה הרבה שנים בתפקיד, היה לה תפקיד והייתה סמל, הולכת לעולמה, אני מניח שתעלה השאלה הזו שוב פעם, האם צריך את המוסד הזה. היא עולה מדי פעם, אתה צודק, אבל אני מאמינה שמי שבאמת טוען שאין יותר מקום למונרכיה הבריטית, לא באמת יודע מה המקום שלה וכמה גדולה התרומה שלה. מדובר במוסד בין 1,000 שנים, ייצוגי, עם מסורת מפוארת, עם אנשים שבאמת עובדים קשה, לא בהכרח יודעים את זה עליהם, אבל מדובר בדיפלומטיה, בגיוס כספים, בהון תועפות שהם מגייסים למטרות מצוינות, בייצוג של בריטניה, בכבוד רב, באמת הרבה דברים שהם עושים והם עובדים למען הכתר, למען הממלכה, למען הבריטים. זה לא ילך בקלות, זה 1,000 שנים. אני חושבת שהם כאן לנצח. מדובר במוסדות, בנכסים, במזכרות, בתכשיטים, במסמכים, בחפצי נוי. מדובר בהון של משהו כמו 20 מיליארד פאונד שהם מחזיקים. כלומר, הם מאוד מאוד מבוססים. יש המון סמלים וטקסים, ואנשים אוהבים את זה ומתחברים לזה, זה חלק מהעוצמה שלהם, יש אהבה גדולה למשפחת המלוכה, נכון שיש בעיות לפעמים, הרי שעזב ודיבר באופן פומבי, לא יפה על המלכה, על בית המלוכה, ואשתו כמובן, וגם הנסיך אנדרו, עם הקשרים שלו לג'פרי אפסטין, דברים באמת מביכים, בעייתיים שפוגעים בסמל, אבל זה לא מה שיפיל את בית המלוכה, ואני חושבת שבאמת כדאי להכיר מקרוב את העבודה שהם עושים. זאת אומרת, אנשים יודעים שיש כובעים גדולים, ויש כתרים מנצנצים, ויש מרפסת שמנפנפים לקהל, ויש חתונות מפוארות, וילדים שובבים וחמודים, אבל מעבר לזה, באמת יש הרבה עבודה והרבה תרומה. נאווה סילבר, יוצרת תוכן מומחית לכתר הבריטי, תודה רבה לך על השיחה הזו. בבקשה, להתראות. ביי ביי. בחזרה למזרח התיכון, אנחנו רוצים לחזור לסיום, לפני שנסיים את התוכנית הזאת, לאירוע אחד שקרה לפני 40 שנה. בחודש ספטמבר שנת 1982 נכנסו כוחות הפלנגות הנוצריות אל מחנות הפליטים סברה ושתילה בלבנון במטרה לתאר אותם מחמושים. בתוך זמן קצר החלו הפלנגות לדווח באכזרויות
במאות מתושבי המחנות כנקמה על רצח נשיא לבנון בשיר ג'ומייל יומיים קודם לכן. השאלה על אחריות צה"ל והאם נעשה מספיק כדי למנוע את הטבח נותרה שנויה במחלוקת עד עצם היום הזה, והצידה מחאה ציבורית חריפה בישראל, שצריך לומר נותרה גם היום. באפריל האחרון במסגרת דיון בבג"ץ, טענה המדינה שהמוסד מתקשה לאתר מסמכים היסטוריים על המאורעות בארכיון שלו, זאת בתגובה לעתירת פעילי זכויות אדם שדרשו לחשוף את הקשר בין המוסד למיליציות הנוצריות בלבנון. ועדת כהן לחקר האירועים שפרסמה את מסקנותיה בשנת 1983 קבע כי לא נמצאו הוכחות למעורבות ישירה של צה"ל בטבח, אך ציינה שקציני צה"ל ידעו בשלב מסוים על קיומו ולא פעלו להפסקתו בנחרצות. בעקבות המלצתה הודח שר הביטחון אריאל שרון מתפקידו. שני עשורים לאחר מכן נבחר שרון לראש הממשלה, אז גם את זה אנחנו מציינים בחודש הזה. אנחנו מסיימים, נזכיר לכם שבשעה 2 הזירה המרכזית עם אורן אזולאי, בשעה 3 יעקב ולא נהיה כאן עם החדשות, ובשעה 7 בערב תא הכתבים, שיהיה לכולכם יום שקט והמשך צפייה נעימה. להתראות.